לפעמים, לא לבד, אני לא עד כדי כך משועמם. תשמע! אבא שלי. אתה מתאים יוסף! היי! היי! היי אבא בבן של העולם. Don't look at me at all. You will hear me when I say something. You're looking at me all the time. This is a... יאללה, סף! Yes, it's... נמו, לעבוד! מכה טובה, מכה טובה! היי, ימי, ימי! לא נשבר? נשבר. ימי! עוד אחד כזה עשה נמו לשמור מרחק, גור רגליים קצת גם אתה חלסת? גם אתה חלסת? מה? זה זמן אדומה, תראי, זה רץ. אני יודע, אני רגשת חצי טיפות. ניקו, תראה איזה זמן. זמן גדולות, זה אדומה. לא, דפקו לו אותם, אדומות. לא רוצה לראות לך יותר מדי, אז אני אגיד, זה אמפי, זה איתן פחות אדם. הוא שופט עכשיו. יאללה נמו! מר, כמעט רואים לך פנים. יש ביטוח. יאללה! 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 יאללה!